שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית. והיום נשאל את השאלה שחלק מהמטופלים שלי שואלים אותי. האם אנחנו זקוקים באמת לתוספי תזונה? ואם כן, באיזה תוסף תזונה לבחור? ואיזה תוסף תזונה הוא היעיל ביותר? ומאיזה תוספים יש להימנע? כל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר. וכמובן שאם יש לכם שאלות, תשאלו אותי כאן בתגובות למטה ובשמחה אשיב לכם. ואם אתם משוחרי הבריאות והכושר, אז יירשמו לערוץ כדי להישאר מעודכנים. אז אם אתם שואלים אותי, אני בהחלט חושב שכן, ואני אסביר לכם גם למה. ישנם גורמים רבים, אך העיקריים שבהם הם למשל זיהום האוויר, עישון אקטיבי, גם עישון פסיבי, צריכת אלכוהול, צריכת תרופות שונות שמכלות את מאגרי הוויטמינים שלנו בגוף וגם מינרלים, אכילת ג'אנק פוד, לרבות מזון מטוגן ומתוקים למיניהם, כל אלה לרבות גורמים נוספים, עשויים להגביר את הדרישה של הגוף שלנו למיקרונוטריאנטים שונים, כמו למשל לויטמינים ומינרלים. בכל אופן, אני תמיד אומר למטופלים שלי ששום תוסף תזונה אינו תחליף לאורח חיים בריא ולאכילה מאוזנת, ויש להתאים את האכילה לרבות התוספים למטופל באופן אישי, למצבו, בהתאם לתזונה שלו וכולי. ויש לציין כמובן שהאומנם אכילת פירות וירקות מכילים ויטמינים ומינרלים בצורתם הטבעית, אך יחד עם זאת יש לציין כי רמתם של הויטמינים והמינרלים בהשוואה לשנות ה-70, משנות ה-70 לשנות ה-2000, עשו על כך מחקרים, נמצא ברמה נמוכה יותר. זאת היות ריכוז המינרלים באדמה הולך ופוחת, ומנגד זיהומים של ריסוסים וכולי הולכים ועולים, וכך בעצם יש לנו פחות מינרלים באדמה, ולכן גם בתורה כתוב שנה השביעית היא שנת שמיטה, כלומר לא קוצרים, לא מאבדים את האדמה, כדי לתת לה בעצם לנוח ולתת לה להיות, להתעשר במינרלים, הרי אחרי הכל חלק מהפירות נופלים ונובלים ומעשירים את האדמה במינרלים שונים כמובן. וזאת בנוסף לשימוש המופרז בישראל בחומרי הדברה, ריסוסים, כמו גם במתן של הורמונים ואנטיביוטיקות לבעלי חיים שחלקנו אוכלים, כמו גם מתכות כבדות, כמו למשל כספית, עופרת, קדמיום ועוד, שמצויים במזוננו לעתים וגורמים לדרישות מוגברות של מיקרונוטריאנטים ובעיקר של ויטמינים ומינרלים שונים. למשל, צריכה מוגברת של כספית שמצויה באכילת מזונות ים, לרבות דגים, תדרוש עלייה ברמות הסלניום, אחרי הכל הם מתחרים אחד עם השני על אתרי הספיגה. אז כלומר שרמה גבוהה יותר של סלניום בתזונה שלנו תפחית את ההשפעה הטוקסית שיש למתכת כספית וכולי. כמובן יש את הנושא של הקדמיום, קדמיום מתחרה עם אבץ למשל, עופרת וכולי. הם הכל, המתכות הכבדות האלה בעצם מתחרות עם המינרלים באתרי הספיגה שלהם ויכולות לגרום גם לבעיות, מצבים רפואיים שונים כמו סימפטומים של יתר לחץ דם ותופעות לוואי נוספות. אז השאלה הנשאלת היא, לאילו תוספי תזונה אנחנו זקוקים? והתשובה היא מורכבת מאוד ותלויה באורח החיים של הבן אדם ובצריכת המזון שהוא צורך באופן יומיומי. ולדעתי, המיתוס לאכול בריא, כן, וכך נוכל להגיע לחיות אורח חיים עם בריאות אופטימלית, אינו נכון בעליל. ואני לא מדבר על אנשים הסובלים ממחלות או נוטלים תרופות כלשהן, ובעיקר אני מדבר על אנשים שחיים בעולם המודרני, המתועס, שלנו היום כאן. אז נרשום, לאכול נכון זה מיתוס, אוקיי? כדי לקבל את כל הויטמינים והמינרלים. אז אוקיי? כלומר שאכילה נכונה לא תמיד תספק לנו את כל הויטמינים והמינרלים שאנחנו צריכים. שלא נדבר על כך שאני אפילו עשיתי, אפילו מחקר על עצמי, שניסיתי לאכול באמת אורח חיים אופטימלי, יום אחד, בלי ג'אנק, בלי שום דבר, הכל נקי, הכל מסודר, ועדיין לא הגעתי לדרישות, למשל, של כמה מינרלים או כמה ויטמינים שבדקתי בזמנו. ולמשל, יש לציין את האנשים שתזונתם טבעונית צמחונית הדוקה, שעשויים לסבול ממחסורים בויטמין B12, בויטמין D3, באבץ ועוד. אך על כך עשיתי סרטון, אם תרצו תבקשו בתגובות ואשלח לכם קישור. ואז נרשום את הנושא של הצמחוניים שהם זקוקים לעתים לתוספת. אוקיי? צמחוני טבעוני. אוקיי? צמחונים טבעוניים לעתים קרובות זקוקים לתוספי תזונה.
וכמו גם הספורטאים, אז לספורטאים ישנה דרישה גבוהה יותר לנוגדי חימצון, כמו למשל לויטמין E, לויטמין C, לאבץ, לסלניום, למגנזיום, ואציין שבעת ההזעה מוגברת, הספורטאי מאבד יותר מינרלים בזיעה שלו גם כן, וכמובן שהוא שוחק עקב פעילות של השרירים ופעילות של המיטוכונדריות שהם עושים במהלך האימונים הספורטאים, ישנה דרישה מוגברת לנוגדי חימצון, כפי שציינתי. אז נציין ונרשום על הלוח, גם ספורטאים יש להם דרישה מוגברת, אוקיי? בכל אופן, לפני שאתם קונים את תוסף התזונה שמתאים לכם, יש לבדוק האם המוצר מכיל חומרים מלאכותיים ורכיבים בלתי רצויים, כמו למשל רכיבים שאתם לא רוצים שיהיו שם, כמו אלרגנים מסוימים, כמו למשל רכיבי חיטה, גלוטן, חלב, טירה, סויה ושמרים. אז נרשום לנו כאן לצרוך את הויטמין בצורה אופטימלית. רכיבי התוסף. אוקיי? רכיבי התוסף. בנוסף מומלץ יותר לצרוך את התוסף בכמוסה, ורצוי בכמוסה צמחית, או בצורת הפקה, ולרוב לא בצורה של טבליות או כדורים, וזאת עקב המסוסות הלקויה שלהם. גם על כך עשיתי סרטון, ואם תבקשו בשמחה אשלח לכם קישור, אז נרשום, ההמלצה היא בכמוסות ולא בכדורים. כמוסה, כן, תבליה, לא, אוקיי? אז איזה ויטמין כדאי לצרוך? אז באופן כללי איזה ויטמין כדאי לצרוך? מומלץ לצרוך את התוסף של ויטמין בצורתו הפעילה ביולוגית. ניתן לכם דוגמה. למשל, במקום לצרוך את הויטמין B6 בצורת פרידוקסין, מומלץ יותר לצרוך אותו בצורת הקופקטור שלו, הצורה הפעילה שלו, הקואנזים, שנקראת פרידוקסל פייפוספט. אוקיי? אז נרשום כאן, צריכת התוסף או הויטמין בצורה פעילה ביולוגית. אוקיי? פעיל ביולוגית. כמו כן, רצוי לצרוך ויטמין בצורתו הטבעית. למשל, ויטמין E סינתטי נקרא DL-alpha-tocopherol, שיעילותו נמוכה יותר בהשוואה לויטמין E טבעי, אוקיי? שנקרא D-alpha-tocopherol. אז נרשום, לצרוך את הויטמינים בצורה טבעית ולא סינתטית. ויטמין טבעי. ויש לציין שבטבע ויטמין E מצוי בארבעה צורות של טוקופרולים. נקרא אלפא טוקופרול, בטא טוקופרול, דלתא טוקופרול וגמא טוקופרול. וגם בצורה של ארבע טוקוטריאנולים, כלומר אלפא, בטא, דלתא וגמא. ולכן רצוי לצרוך את הויטמין E, כשאנחנו מדברים על ויטמין E טבעי, כמו שציינתי, בצורת ה-D אלפא טוקופרול ולא DL אלפא טוקופרול, אז גם שהוא יכיל בצורת המיקס טוקופרול, התערובת של טוקופרולים, ואם אפשר גם טוקוטריאנולים, שזה כבר עלות מאוד מאוד יקרה, אז לפחות שיהיה רשום על המוצר גם מיקס טוקופרול. ונציין שזאת בדומה לבטא קרוטן, כשהוא לרוב סינתטי, כשרשום על מוצר בטא קרוטן, כלומר שניפו ממנו את כל הקרוטנואידים, או שצינתזו אותו בצורה סינתטית. היות ובטבע, הבטא קרוטן יופיע יחד עם המשפחה שלו, יחד עם משפחת הקרוטנואידים, כמו אלפא קרוטן, בטא קרוטן, לוטאין, זקסנטין וכו'. דוגמה אחרת היא תוספים של ויטמין B12. כאשר ישנן שני צורות עיקריות, שני צורות שכיחות של ויטמין B12, הראשונה נקראת ציאנוקובלמין, כלומר ציאניד פלוס קובלמין. ציאניד זה אותו סם שמנתק את הקשר הכימי בין ההמוגלובין לחמצן וכך גורם לחנק, אוקיי? אז ציאנוקובלמין כמובן הוא לא מכיל כמות גדולה מאוד של ציאניד, אחר כך היינו מתים מצריכת יתר של B12 ולא כך הדבר, הוא מכיל כמות מאוד זניחות של ציאניד. ובצורה הנוספת, הטבעית יותר, שנקראת מתיל קובלמין. שני הצורות האלה בעצם הן טבעיות, אוקיי? המתיל קובלמין הוא בעצם יעיל יותר לגופנו, לעומת הציאנוקובלמין, שהיא הצורה שקשה יותר לגופנו לנצל ואת היעילות שלו בעצם. אציין שישנה גם את הצורה של הידרוקסיקובלמין, שהיא הצורה הסינתטית של ויטמין B12, והיא משמשת בעיקר כתרופה. עוד תוספת של מינרלים שקשורים למולקולות אורגניות, אוקיי? אז דיברנו על ויטמינים, עכשיו נדבר קצת על מינרלים.
אז כשאנחנו מדברים על מינרלים, אז חשוב שהם יהיו קשורות למולקולות אורגניות. אז נרשום כאן, ואני אסביר גם כן את זה, נרשום מינרל, ונרשום אורגני, אוקיי? אורגני זה אומר שמינרל קשור למולקולות אורגניות. המינרלים הם יסודות אנאורגניים, אבל כאשר הם שורים למולקולות אורגניות, הם בעצם יעילותם וזמינותם הגיאולוגית לגופנו עולה. אתן לכך דוגמה. למשל, עדיף לצרוך את המגנזיום בצורת ביס גליסינט, כלומר מגנזיום שקשור למולקולה של חומצות אמינו שנקראת גליצין, אוקיי? ואז אנחנו מקבלים גם את האפקט המרגיע שלה, בהשוואה למגנזיום אוקסיד, אוקיי? שהוא צורה אנאורגנית והוא יותר משלשל ופחות נספק טוב בגוף שלנו, אוקיי? אז תמיד להעדיף את הצורה האורגנית מאשר הלא אורגנית. אותו דבר לגבי ברזל, אותו דבר לגבי אבץ. למשל ברזל, שהרבה אנשים יש להם חסר ואנמיה מחוסר ברזל לפעמים קורה, אז ברזל בצורת הפרוס, בצורת הסינתטית שלו, כמו שנותנים הרופאים בקופת חולים, בצורה הסינתטית יוצר הרבה פעם תופעות לוואי, כמו למשל צורה שחורה, כמו למשל הצירויות, כמו למשל כאבי בטן, התחושות לא נעימות במחתי עיכול. כאשר, וגם זמינותו הביולוגית היא נמוכה יותר. כאשר אם יצרוך אותו בצורה, למשל, של ברזל ביס גליסינט, או ברזל עדין, ג'טל איירון, בעצם אז נקבל, הזמינות הביולוגית שלו תהיה יותר טובה בגופנו, ההטמעת היא יותר טובה, וגם לא לסבול מתופעות לוואי גסטרו-אינטסטינליות. גם כשאנו מדברים על מינרלים אחרים, כמו שציינתי, ברזל, סידן, רצוי שכמובן הם יהיו קשורים למולקולות אורגניות, ולא לרכיבים אנאורגניים. למשל, תן דוגמה על קלציום, שהרבה נשים בעיקר לוקחות אותו במטרה למנוע מצב של אוסטאופניה או אוסטאופורוזיס. אז למשל, קלציום קרבונט, שהוא מלח קשה תמס, שבקושי מתפרק ונספק בגוף שלו בצורה יעילה יותר, ושלא נדבר על אנשים שלוקחים אותו, הם נשים בדרך כלל מעל גיל 40, כך שרמת החומצה הידרוכלורית בקיבה שלהם נמוכה יותר, שלא נדבר אם לוקחות תרופות סותרות חומצה, אז בכלל רמת החומצה ההידרוכלורית, חומצת הקיבה נמוכה יותר בגוף שלהם, ולכן הספיגה שלהם היא נמוכה יותר, ושלא נדבר על תופעות לוואי שזה עצול ליצור להם, כמו למשל הצירויות. מצד שני, הספיגה גם כן היא נמוכה. אוקיי? ולמשל קלציום מומלץ בצורת קלציום ציטרט או קלציום גלוקונט שהוא זמין יותר לגופנו. אך כמובן הוא גם יקר יותר ולכן כנראה זו הסיבה שבקופות חולים פחות ממליצים עליו או פחות נותנים אותו. ובנוסף יש לבדוק שצמח המרפא, אם אנחנו מדברים על צמחי מרפא או המינרלים, אנחנו מדברים על מינרלים, לא יכיל מתכות כבדות כמו עופרת למשל. צריך לבדוק מי היצרן, האם יש לו אבא ואימא, לבדוק את המחקרים שעשו עליו וכו'. וכמובן אם אהבתם את הקליפ הנ"ל, שתפו אותו עם החברים שלכם.